אנחנו לא נדבר אחרי כולם. Seriously, it's really living hell. Never seen something like this. I've been in two wars in my life, and never seen anything like this. Bodies all places for the slaughter. They slaughter us there. ב6:30 כבר התחילו הטילים, וכולם היו בפחד על הרצפה, אף אחד לא הבין מה הולך. בנות התחילו לצרוח אנשים לא הבינו לאן הולכים, מה עושים, וכולם חשבו שזה רגיל, כאילו צבע אדום, שזה יעבור וכאילו בינתיים לחכות, אבל כל השמיים היו אדומים, כל ה-300, 400 טילים ברגע, כל השמיים, בהתחלה חשבנו שזה אפילו זיקוקים, אף אחד לא הבין, כולם היו כאילו מסיבה, לא קרה דבר כזה. מי הכי רוצה להתעורר מהסיוט הזה? לשכוח שכל זה קרה? הכל היה כל כך מדהים. המסיבה הכי טובה שהייתי בחיים שלי. עד שהיא גן עדן לגיהנום פשוט. לא...